אתם מאזינים למגזין הכלכלי עם יקותיאל משי. כל ברמה בשביל הנשמה. משרד הפנים נעתר לפנייה מ-21 רשויות מקומיות ואפשר להן להעלות את הארנונה למגורים לשנת 2014 מעל העלאת הארנונה שהותרה בכל הרשויות. ובנושא הזה אנחנו רוצים לדבר עם עורך דין אלכס קץ, מתמחה במיסוי מוניציפלי. בוקר טוב לך. בוקר טוב. בואו תן לנו קצת היסטוריה, זה לא מהיום הנושא של העלאות ככה פתאום שמבשרים לנו. כן, זה נושא שהוא פחות או יותר חוזר על עצמו מדי שנה בשנה. יש שיעור עדכון ארנונה ארצי שנקבע בנוסחה בחוק שלוקח בחשבון את עליית המדד וכל הרשויות אמורות לפעול על פיו. אגב, גם כאשר המדד יהיה שלילי אמורה הארנונה לרדת, ולרשויות המקומיות יש סמכות לבקש מה שנקרא העלאה חריגה. העלאה חריגה שהם מבקשים מעבר לשיעור העדכון הארצי. מה היה בשנים האחרונות? אני לא זוכר שמשהו השתנה אצלי בארנונה לפחות. רק עלתה. רק עלתה, זאת אומרת לא היה משהו כן. למרות שעכשיו קיבלנו מכתב שבעקבות פנייה, האזורים בעיר, לא משנה כרגע, אני מדבר על פתח תקווה, האזורים בעיר, יכול להיות שיורידו להם. תקשיב, זה נס, נכון? הנושא של הארנונה זה נושא שהוא בדרך כלל מתחיל להיות פופולרי לקראת מערכות בחירות מוניציפליות. נושא שארנונה ככלל היא רק מתייקרת. אבל יש מקרים בהם ראשי רשויות מסוימות מחליטים כחלק ממסע פרסום שלהם או כחלק מאיזושהי אג'נדה להפחית ארנונה לסקטור כזה או אחר. אגב, גם הפחתת ארנונה היא טעונה את אישור משרד הפנים ומשרד האוצר. אוקיי, איך זה עובד בפועל? בפועל רשות מקומית שמבקשת להעלות ארנונה מעבר לשיעור העדכון הכללי צריכה להגיש בקשה מנומקת למשרד הפנים והאוצר ולפרט את הנימוקים שבעתיים היא רוצה לגבות ארנונה יותר. משרד הפנים בודק את הבקשות האלה, יש למשרד הפנים בשנים האחרונות זה הפך להיות ליותר מסודר, יש להם קווים מנחים שלאורם הם בודקים מספר נקודות, כמה הרשות ביקשה להעלות ארנונה בשנים האחרונות, מה קורה בתעריפי ארנונה ברשויות סמוכות, ולפי שיקולים כאלה או דומים להם מחליט לאשר או לא לאשר. בפרקטיקה רוב הרשויות המקומיות מבקשות להעלות ארנונה באופן חריג, לא כל הבקשות מאושרות, אבל חלק גדול מהם מאושר. מה המשמעות לשנת 2014? בשנת 2014 השיעור העדכון הכללי היה 3.36%, כאשר לרשויות איתנות הותר להוסיף עוד 0.3%. רשויות איתנות זה הרשויות הגדולות והחזקות במדינה, יש רשימה מסודרת של 57 רשויות כאלה, זה תל אביב, חיפה וכיוצא. אוקיי, אז אנחנו צפויים אז זה השיעור העלאה הכללי. ואותם רשויות קיבלו חריגה. מעבר לאותו שיעור, לרשויות שאושרו להם, הם יכולות להוסיף עוד ארנונה, שזה בעצם האישורים האחרונים שניתנו על ידי שר הפנים היוצא. ברור. טוב, אני רוצה להודות לך בשלב הזה, עורך דין אלכס קץ, מתמחה במיסוי מוניציפלי. תודה. על עוד דבר. יום טוב. אתם מאזינים למגזין הכלכלי עם יקותיאל משי. כל ברמה בשביל הנשמה.